הכל נכשל! את נכשל! אולי תתקיד שעשי לקראת הסוף? אולי לא עובר שינוי אמיתי במדינה? שיהיה לנו זכות להכין שוקו! שעולה 10 שקל בסופר דרך אגב! חירוס בא! תנסי לשנות! לתת לנו זכות לראות את הילדים שלנו! לא פתנו, לא פשענו! סך הכל התגרשנו! לא גנבנו! לא פתנו, לא פשענו!